לא חווינו שום כישלון, מסיבה אחת פשוטה. כל הריצה הזאת לכנסת הייתה במטרה אחת, ברורה, ואני אומר את זה שוב פעם וחוזר, לגרום לכך שתהיה פה ממשלת אחדות חילונית, שלא נראה את אריה דרי במשרד הפנים. אני לא חיפשתי לרוץ הכנסת, לא חיפשתי שום דבר למעט לדאוג לתושבי עיריית טבריה, לעובדי עיריית טבריה, לתושבי טבריה ולתושבי הצפון. רק 400 מתושבי טבריה תמכו בראש העיר רון קובי, כשהתמודד השבוע בראש רשימת הימין החילוני. פער עצום מהתוצאה שהשיג בבחירות המוניציפליות, אז תמכו בו יותר מ-10,000 תושבים. ברמה הארצית קיבל קובי מעט יותר מ-2,000 קולות, שהם 0.005%. אני לא הלכתי לחפש מצביעים, הלכתי דווקא להארדקור, למקומות הקשים, איפה שיש הרבה מאוד אנשים חרדים, קהילות חרדיות. רציתי שכולם, שכל עם ישראל יראה את ההתנהגות הזאת, את התנועה הזאת המאוד מאוד קשה וברוטלית. היינו במקומות שאני הרגשתי כמו שדה קרב, אם זה בבני ברק, אם זה במאה שערים, בפרובוקציות. אני אומר, עם ישראל צריך לדעת להיות טולרנטי. וחלק מעם ישראל זה גם החרדים. הם צריכים להבין שהמדינה היא לא שלהם, היא של כולנו. אין להם בעלות על הדת, כמו שלנו אין בעלות על המדינה. ולא יכול להיות מצב שיקומו פלגים בתוך האוכלוסייה הישראלית, 11-12% מהאוכלוסייה החרדית, ויגידו, אנחנו נחלוב את המדינה, אנחנו נשתה פה את התקציבים, וזה מה שעשה פה אריה דרי. מבחינתי אריה דרי, ההצלחה שלי זה שהוא לא יהיה בכנסת, בממשלה. זה לא איזה סוג של הונאה בעצם, אתה בא ואומר, אני מתמודד, אני עובר את אחוז החסימה, יש לי סקרי עומק, ובעצם המטרה שלך היא אחרת, יש לך אג'נדה נסתרת פה? האג'נדה הנסתרת הגיעה מהאג'נדה הישירה, אני אמרתי את זה בפה מלא. אותי מעניין שתהיה פה ממשלה חילונית. אני יכול להגיד לך אגב, שלא תיתה, שאנחנו באוגוסט החזקנו סקרים, שאנחנו 3%. יריביו הפוליטיים ותושבים בעיר דווקא רואים בהצבעה הנמוכה הבעת אי אמון במעשיו בעיר ומחוצה לה ורמז לבאות. לא, אני לא הופתעתי. רון קובי הוא תקלה בהיסטוריה של דבריה. לא באמת מעניין אותו העיר דבריה. הוא בא, עשה סיבוב פוליטי על חשבון מכספם של תושבי העיר דבריה בכל ההתמודדות שלו לכנסת ישראל. אני ציפיתי שהוא יקבל קצת יותר האמת. הערכות שלו היו שהוא יקבל בסביב 4,000 קולות, הוא קיבל כ-2,000 קולות. תושבי דבריה אמרו אמירה מאוד ברורה, אם רון יהיה טיפה אמיץ וילך לבחירות, הוא נוחל כישלון חרוץ ביותר. הוא לא יביא את הרבע ההישג שהוא הביא בבחירות הראשונות. הוא היה סוג של תקווה, של משהו חדש. לצערי הרב, גם אני לא שמח לנפילתו, אני עצוב. אני שמח לראות פה אולי שהציבור ברמה הארצית יבין שרון קובי הוא בלוף. תושבי דבריה הבינו את זה. הקמפיין בחירות שרון קובי הציג בחודשים האחרונים, שכולו היה פרובוקציה, הוא נסע כל יום על חשבון עיריית דבריה עם מאבטחים ונהג ודלק ואשל ורכבים ולשכה, וקיים קמפיין של בחירות שהוא עזוי והוא חסר הצלחה מראש על חשבון התושבים, וזה משהו שתושבי העיר מאוד כועסים עליו. לא יכול להיות שאתה נבחר להיות ראש עיר ואחרי חצי שנה אתה כבר רץ לכנסת. מי אתה? מה עשית? מה עשית? בוא תראה, קודם כל תהיה 5 שנים ראש עיר, תציג הצלחה. נסע למאה שערים, לבני ברק, ובאמת ניסה לעשות פרובוקציות ועשה פרובוקציות שאיך אומרים, העלו את חמתם גם של תושבי העיר שפשוט מתביישים בו כבר. זה מביך. אני כתושב העיר אומר לך שזה מביך, שזה ראש העיר שלי שמייצג אותי, שמגיע ויורקים עליו ומקללים אותו, גירשו אותו מלוויה. השורה התחתונה, מה שעשית מועיל לטבריה? נגיד שלא, שדרי לא יהיה שר הפנים, שר פנים אחר ישרת את האינטרסים של טבריה? בהחלט. תשמע, קודם כל, כל הכבוד ישראל ביתנו שעמדו במשימה הזאת לקחת את הציבור החילוני ולעמוד. אני מקווה שהם יעמדו גם בקטע של באמת להיכנס לממשלה ושתהיה ממשלה חילונית. אבל אם יהיה שר מכחול לבן, שר הפנים והנגב והגליל, או מישראל ביתנו, אנשים של אביגדור ליברמן, הם ידאגו שיהיה פה יותר טוב ברשויות המקומיות. אנחנו רוצים חיה ותן לחיות. וכשיהיה פה חיה ותן לחיות במשרד הפנים ובנגב והגליל, יהיה פה יותר טוב. וטבריה תפרח. אני הגעתי למצב שאריה דרי מתערב בפוליטיקה הפנימית בתוך טבריה. שילך הביתה, שיעזוב אותנו, שילך לכלא, זה לא מעניין. אנחנו רוצים פה לנהל עיר.